נתבקשתי קצת לצמצם את הזמן שלי, כי כנראה גלשתי, אני נסחף אתכם. אז אנחנו נעשה את התחנה הזאת של המכנסת, ואז נעשה את התחנה האחרונה שלי, שם תמשיכו לדרככם, לצערי. אנחנו נמצאים בבית הכנסת העתיק של ראש פינה. הכנסת נבנה על ידי הברון רוטשילד בשנת 1887. בואו תנסו. באותה תקופה הברון מגיע לארץ כדי לראות את פרויקט החיים שלו, והוא מסתובב בכל המושבות בארץ. הוא מגיע גם לראש פינה. הוא מגיע בכרכרה לראש פינה למטה, יש 90 שהיום, ותושבי המקום פה פשוט יצאו מגדרה, כי הכל היה על חשבון הברון, הם ידעו שזה בן אדם שצריך לתת לו הרבה כבוד. הם מנקים את כל המושבה, סוללים שביל עד למטה, ומשם הם עולים ביחד. הוא כל כך נרגש לראות אותם שהוא יורד מהכרכרה ויחד איתם עולה ברגל למושבה. איזה מתנה תרצו ממני, הוא שואל, וכולם מבקשים את כנסת, כי אין להם. ואז הוא מחליט לבנות להם את הבית כנסת הזה, אבל באותה תקופה כבר יש יהודים מקהילות שונות, אשכנזים, ספרדים. אז איזה בית כנסת הוא בנה פה לדעתכם? יפה מאוד. הוא בנה פה בית כנסת מעורב. הבמה זה סממן ספרדי לחלוטין, אתם יודעים, יש במה, כולם יושבים מסביב לכתלים, זה סגנון ספרדי. ואילו ספסלים אל מול ארון הקודש, זה אשכנזי, זה הגיע בקהילות באירופה מהכנסיות, וככה זה עובד. הוא בנה את הבית כנסת, ואז צריך להכניס לפה את הריהוט. כל הריהוט שאתם יושבים עליו פה, ריהוט אותנטי, גם הבמה, מ-1887, תנו כבוד, זה לא איקאה, כן? והרבה יותר טוב. כן. מי שבונה את הריהוט פה, זה מיודענו. אתם זוכרים שדיברתי על נגר שהביאו איתם שההתמחות שלו עם הסירות בדיוק? הוא מבין מהר מאוד שפרנסה מסירות די לא יהיה לו, ואז הוא עושה הסבה מקצועית ומתחיל לבנות את הריהוט הזה. אז זהו, יש לנו את ארון הקודש. ארון הקודש נבנה על ידי נגר אחר, שהוא הגיע מבלרוסיה, מעיר בשם סלונים, והוא מאוד מתגעגע לעיר שלו, אז הוא בונה את בית הכנסת בצורת חזית בית הכנסת בעיר סלונים. אתם רואים הגג הרוסי הזה, שני הצדדים, חלונות בדלת הכניסה, וכמובן החלון של האור שהיה מעל הדלת. אם תעשו גוגל תמונות ותכתבו בית הכנסת היהודי סלונים בלרוסיה, תעלה לכם תמונה של מבנה בצבע ורוד שנראה בול כמו ארון הקודש פה. תוכלו לבדוק אותי. משני צדי ארון הקודש יש רצפה אדומה. למה? הפקידות של הברון, הם היו מורמים מעם, או בשפת הרחוב סנובים. הם לא יכלו להתפלל עם עמך. אז הם בנו להם משני צדי ארון הקודש במות שבהם הם ניהלו את השיחות שלהם עם הקדוש ברוך הוא. וכשנגמרה תקופת הברון, אז האיכרים פשוט הרסו את הבמות, כי זה בשבילם היה סממן של השלטון. מתחת לבית הכנסת בנוי בית המרחץ, ומכיוון שזה נבנה בזמן הטורקים, אז יש פה גם חמם טורקי שנמצא מתחת לעזרת אנשים במרתף. על מה לא דיברתי? לא דיברתי עדיין על התקרה. אם אנחנו זוכרים, ראינו, לא ראינו, נראה ביציאה, הגג בנוי מגג רעפים רגיל. אבל פה אנחנו רואים כיפה מרשימה מאוד שנסמכת רק על הכתלים. אז מה קורה פה? אם תסתכלו יותר בעניין על התקרה, תראו שהתקרה בעצם בנויה משמונה תחתיות של סירות דייג שחוברו להם יחדיו. רואים?
והנגר הוא פשוט לא היה לו מה לעשות עם החלקים של הסירות, והוא מצא פתרון. הנה הוא בנה את זה בצורת כיפה, הוא מסייר את זה בצורת שמיים ועננים. והנה סיפור יפה שסיפר לי אחד המבוגרים האלה שכבר 40 ומשהו שנה לא איתנו. לא הייתה אז מנורת חשמל, הייתה מנורת שמן שהייתה מחוברת עם חבל הקיר, וכל יום היו מעלים ומורידים את המנורה על מנת להדליק ולחבות אותה. והנה, תפילת יום כיפור, תפילת נעילה, תקיעת שופר, בית הכנסת מפוצץ כמו עכשיו, ואף אחד לא קם כדי ללכת הביתה לשבור את הצום. כולם ממתינים. ממתינים עד שהשמה של בית הכנסת ניגש לקיר, משחרר את החבל, ולאט לאט מוריד את המנורה על מנת לחבות אותה. וככל שהנורה מתרחקת מן התקרה, מן הסתם השמיים הולכים ומתקדרים. היה לכולם תחושה שהתפילות שלהם עולות ועולות ועולות, ורק כאשר השמיים היו קיים לגמרי, כולם קמו שמחים וטובי לב, הולכים הביתה לשמור את הצום, בטוחים שתחינותיהם הגיעו ליעדם. אנחנו נמצא מפה, כמו שאמרתי, אני חייב לחתוך קצת. סליחה, יש שם לבית הכנסת? הבית הכנסת פעיל. לא, שם, שם. הרבה מקומות שהיה... זה נקרא בית הכנסת העתיק שאושפין. לא, כי יש מקומות, אתה יודע, שקראו על שם אשתו, בכל מקומות האלה, אין פה זאת. בית הכנסת העתיק. אנחנו נמצא מפה, ונלך לתחנה האחרונה לצערי. גם פה, מתחת לארון הקודש, בנו את הסליק נוסף בהתחלה, כי היו בטוחים שהבריטים לא חפשו, כמו שאנחנו בטוחים, במסגד, כן. ואז הם הקימו, ההגנה, הקימו מצד אחד של המרפסת לארון הקודש, מקום לסליק, ביתר הקימו מהצד השני, ואחד לא ידע על הסליק של השני. מה אתה מסמן?